בוקר טוב, היום ה-29 בינואר התחילה שנת הנחש הסינית, וזה זמן מצוין להזכיר לכם להדליק היום מרווה כדי לתאר את הבית ולהשתמש בטקס זימון השפע שלי. הנה אני שמה לכם אותו פה, כי אין זמן יותר טוב לעשות אותו מתחילת שנה. תהנו. אז קחו איזשהו כלי קטן, תמלאו אותו במטבעות, לא חייבים להיות אמיתיים פה, אלה מטבעות פנג שווי, יהודיים, זה יכול להיות גם מטבעות פלסטיק, גם אוסף של אגורות, זה לא ממש משנה. הניחו כארונת כזו קטנה בכניסה לבית, על איזושהי קונסולה או מדף בכניסה. אם יש מראה, חתול, עוד יותר טוב, אם אין זה גם בסדר. ובתחילת כל חודש מה שעושים זה לוקחים את הכארונת הקטנטונת הזאת ומנערים אותה בכניסה לבית. בזמן שאומרים את הזימונים חודשיים, יכולות לנער אותו ולומר, כסף זורם לביתי, הוא ממלא אותו בדיוק כפי שממלא את הקערה הזו, ואז להניח אותה חזרה במקומה. לעשות את זה פעם בחודש, וכמובן לעדכן אותי פה בתגובות אם זה הצליח לכם.